אז שי, תרצי לקחת את הבמה. שי היא זאת שהכניסה אותי לפרויקט של תחב"צ פתוחה, ככה זה נקרא בהתחלה, ובעצם הכירה לי את העולם הזה של איך כל המערכת הזאת בנויה. אז אני מאוד אשמח להזמין אותה להציג גם לכם קצת על איך הארכיטקטורה הזאת עובדת ואיך הקסם הזה קורה, שמגיע מידע מהאוטובוסים, מגיע עד אלינו. אז כן, שי, הבמה שלך. בסדר, תודה. לא, תודה. אז ככה, אז דורית טיפה הזכירה את זה מקודם. בעצם אנחנו מתמודדים, נקרא לזה, עם הדאטה שמוציא לנו משרד התחבורה. איזה סוגים של דאטה אנחנו מקבלים? בעצם יש את מידע תכנון האוטובוסים ומידע ביצוע. מידע תכנון זה בוא נניח משהו שמדווח פעם ביום, דמיינו את המידע שאתם רואים במוביד בדרך כלל, זאת אומרת איזה קווים, מה השם שלהם, באיזה תחנות הם עוברים, ממש איך נראה מסלול, זאת אומרת המסלול של קו 37 מתל אביב ליהוד הולך לצאת בשעה הזאת ולעבור בתחנות האלה והאלה, בשעות האלה והאלה. זה ככה בערך איך שנראה מידע תכנון. בנוסף לזה, כמו שדורית באמת אמרה, על כל אוטובוס בישראל מותקן איזשהו רכיב GPS שמדווח את המיקום שלו אחת לכמה שניות. אז בעצם הוא ממש מדווח את הקואורדינטות שלו, ממש לון ולט, ועוד כל מיני מטה דאטה שכזה מעניין בשביל שנוכל אחר כך להצמיד את זה לנסיעה המקורית שתוכננה. כל המידע הזה הולך לאיזשהו שרת של משרד התחבורה, ואז בעצם רוב המערכת שלנו מורכבת מ-ETL, בעצם מכל מיני ETLים, זאת אומרת תהליכים שרצים באופן מחזורים, תלויות כאלה ואחרות ביניהם, לוקחים דאטה מאיפשהו ושמים אותו במקום אחר. אז התהליך מתחיל בזה שאנחנו בעצם לוקחים את ה-raw data הזה ממשרד תחבורה, גם את ה-Siri וגם את ה-GTFS, המונחים מקצועיים בעולמות התחבורה לדבר הזה, ושמים אותם באיזשהו S3 bucket, זאת אומרת, כבר ה-S3 bucket הזה הוא פומבי, נגיש לציבור, אם אתם רוצים, ממש בא לכם להסתכל על ה-Raw Siri או GTFS data, אתם מוזמנים להוריד אותו משם, פחות נוח לשימוש, אבל ממש מוזמנים. אחרי שיש לנו את המידע הזה, אני אגיד החלק של הפט של הדאטה זה כן משהו שצריך לקרות אחת ליחסית מעט זמן, כי למשל כדי שהמידע סירי יהיה מעודכן, אז נניח ה-ETL שמביא את הסירי מהשרת, יכול לרוץ פעם 60 שניות או משהו כזה. אחרי שזרקנו את המידע הזה באיזשהו S3, יש לנו עוד איזשהו פרוססור, עוד איזשהו ETL שלוקח את ה-raw data הזה ובעצם דוחף אותו לדאטאבייס שלנו. הדאטאבייס שלנו, סתם אם זה מעניין מישהו, פוסטגרס, זאת אומרת דאטאבייס SQL, שבו אנחנו בעצם מתארים את הפורמטים של GTFS וסירי בתוך איזשהו דאטה מודל שלנו, שבו אנחנו גם יוצרים קישור בין המידע תכנון למידע ביצוע. אז בשלב ראשון אנחנו פשוט די דוחפים את הדאטה הזה as is, עם כמובן כל מיני שינויים כדי שיהיה נוח לעבוד איתו, ואחר כך יש עוד רצף של בעצם נקרא לזה העשרות של הדאטה שאנחנו מבצעים בשביל לקחת את ה-raw data הזה שהגיע ולהבין עליו כל מיני דברים מעניינים, למשל ה-ETL המרכזי שעליו רוב דאטה בוס היום מבוסס זה ה-ETL של האם נסיעה בכלל יצאה, כן או לא. אז יש פה איזשהו עניין של הצמדה בין הסירי ל-GTFS, וברגע שביצענו ביצענו בעצם את הלוגיקה הזאת, אנחנו שומרים את המידע הזה חזרה לדאטאבייס, כדי ששוב, כמו שאמרתי מקודם, הוא יישמר בצורה היסטורית ופרסיסטנטית וכולי, ומה שאנחנו עושים, יש לנו בעצם עוד איזשהו סרוויס שחושף API פומבי לציבור, REST API, שעליו אפשר לתשאל על כל המידע בעצם שיש לנו בדיבי. אז אפשר באמצעותו לשאול שאלות כמו מה כל חברות התחבורה שקיימות
מה מסלול הנסיעה של קו מסוים ביום מסוים, באיזה תחנות הוא היה אמור לעבור, שאילתות על האם נסיעות בוצעו או לא בוצעו וכולי וכולי. גם ה-API הזה כמובן חשוף אינטרנטי, יש לו סוואגר ותיעוד וכולי, יש לנו היום צרכנים שמשתמשים ישירות ב-API הזה, אבל מה שבאמת, כמו שדורית אמרה, עם הזמן הבנו ש-API כשלעצמו זה לא מספיק נוח למשתמש הפשוט. בעצם התחלנו מאיזשהו דאטאבייס, כן, היינו עושים שאילתות ישירות עליו, ואני עד היום עושה את זה כשאני צריכה לתחקר כל מיני דברים כאלה ואחרים, מכאן חשפנו API, ומעל זה בעצם יצרנו את דאטאבוס כדי לקחת את כל המחקרים האלה שעד היום ביצענו ולהנגיש אותם בצורה שתהיה יותר נוחה. זהו, אז בעצם הפרונט-אנד שלנו, כל מה שהוא עושה זה לוקח דאטה מה-API, אותו אנחנו מנגישים, ובעצם מאפשר לנו לבצע כל מיני פילטורים, חיפושים וכולי וכולי. זהו בגדול. נועם, עוד משהו שבא לך שאני אסביר? קודם תודה רבה. רציתי לומר גם שכרגע בהקשר של הפרונט-אנד אנחנו מגרדים רק את קצה הקרחון של מה שה-API הזה מאפשר. זאת אומרת, הוא יכול להביא הרבה יותר מידע והרבה יותר אפשרויות, לכן בעצם בתקופה האחרונה עיקר הפיתוח זה הפרונט-אנד שדוהר קדימה. אני רוצה להתייחס בקצרה לחלק מהשאלות, חלק יצטרכו לחכות לסוף. שואלים אם הכל רץ על AWS, ואני חושב שזו שאלה שכדאי להפנות לאורי בהמשך, אבל ככל שאני יודע התשובה היא כן. כן, בגדול כן. בגדול כן. עכשיו שואלים אם יש אוקיי, יש הרבה שאלות על הגשת תלונה מאתר ואפשרויות ואם אי אפשר שברגע שאנחנו רואים כבר שיש תלונה, שיש כבר איזושהי סטייה מהמסלול, שלבד זה יגיש תלונה. אז בואו נתקדם רגע. רגע, אני רוצה אולי לענות על השאלה של צבי דקה, הוא שאל בעצם אם אפשר לתשאל את הדאטה בייס ישירות, התשובה היא שלא, לצערי, כי זה לא משהו שאנחנו רוצים לחשוף לכל אחד, אפשר להריץ כל מיני שאילתות שיכולות להעמיס על הדאטה בייס, ובעצם ה-API שלנו חושף רק את מה שאנחנו יודעים שככה הוא בטווח הסביר וישאיר את הדאטה בייס חי, גם אם משתמשים בו הרבה מאוד יוזרים. כן, כזה אנחנו בתוך הפרויקט משתמשים בשביל מן הסתם לעשות עוד תחקורים ודברים, אבל זה כזה משהו שאנחנו נותנים לו גישה רק מי שככה עובד ספציפית על הדברים הרלוונטיים בפרויקט. תודה רבה. אני רק אגיד שאם יש צורך ספציפי, דברו איתנו, ואנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו כלכלית לפתוח אותו, כי משאבי השרתים שלנו מוגבלים. אז